התייצבנו כאן כולנו כאחד לטקס פתיחת שנת הלימודים תשע"ז. נקדם בברכה את ילדי כיתות א' היקרים והמחנכות סבטלנה וחני. הנה הם על המרבד האדום אלינו צועדים. אזמין אלינו לדברי פתיחה וברכה את המנהלת גברת לילה אליעזר, בבקשה. בוקר טוב לכולם, בוקר טוב להורים, למורים, לילדים הוותיקים השבים אלינו מהחופשה ולפרחים של בית ספר שפות ותרבויות כיתות א'. חג שמח לכולנו. היום אנחנו פותחים את שנת הלימודים בצורה חגיגית. בית ספר ערוך ומוכן לקבל את כל ילדי בית הספר לשנה פוריה ומוצלחת. צוות בית הספר עבד כאן במשך כל הקיץ, וגם טטיאנה אילוז, יו"ר הנהגת הורים, שהייתה איתנו בקשר כל החופש. תודה רבה לטטיאנה. כל הזמן חשבנו איך לערוך את בית הספר מבחינה פיזית, מה עוד לתקן, מה עוד לשפץ, אחרי שנה אחת שאנחנו פה. וכל המורים עמדו ולמדו והכינו את השנה נהדרת. אני מאחלת לכולנו שנה של הצלחה, שנה של הגשמת משאלות. כולנו מאמינים שביחד עמכם נגשים את המטרות המשותפות. איחולנו לשנת שלום ואחווה, לשנת בריאות, נחת וביטחון, לשנה של לימודים ושנה מבורכת של כל העושים במלאכה. עלו והצליחו כל משפחת שפות ותרבויות. אני רוצה להזמין את הגברת טטיאנה אילוז, יו"ר הנהגת הורים. בוקר טוב לכולם. בפרוס שנת לימודים החדשה הבאה עלינו לטובה. מברכת אותנו ההורים, אתכם הילדים, אתכם צוות חינוכי. בשנה טובה, שנת לימודים פוריה ומאתגרת לתלמידים. שנה מוצלחת ומלאת נחת להורים. ברכות. איפה תלמידי כיתה א'? איפה אתם? תרימו ידיים. באים לכיתה א'. ברכות לתלמידי כיתה א' שמצטרפים למשפחת שפות ותרבויות. צעד אחר צעד תוכלו לעצב את דעתכם ואת תפיסת עולמכם, ותלמדו למצוא תשובות לשאלתכם. בהצלחה לכל התלמידים החדשים שהגיעו מבתי ספר אחרים או מחוץ לארץ ומשתלבים בכיתות השונות. אתם מצטרפים היום למשפחה חמה ואוהבת. ברכות והצלחה לחברות הצוות החדשות שנקלטו השנה בבית ספר. האמת היא, אני אוסיף משהו בנימה אישית. השנה הזאת בשבילי מאוד מרגשת. זו בעצם השנה האחרונה שלי, הבן שלי עלה לכיתה ו', וזו השנה השמינית שאני מברכת לשנה חדשה. אז נראה לי עוד יותר מתרגשת למרות שאני רגילה. חבר'ה, יש לנו בית ספר חדש, משופץ. בעזרתנו ההורים והצוות החינוכי הצלחנו להגיע לאן שהגענו, לשקט לימודי
שכולם שקועים וללמד את הילדים ולא בדברים אחרים. באמת, תהנו מהבית ספר, תהנו מהמורים, תהנו מהשיתוף הפעולה שיצרנו, והרבה הצלחה. רק בשנה שחלפה הם עמדו במעמד זה, וכעת הם עומדים כצופים במחזה. לקרוא ולכתוב הם כבר יודעים. הביטו וראו כמה הם גדולים. אני מזמינה את תמר, יאנה, דניאל וייסמן ובן מכיתה ב' לברך את תלמידי כיתה א' היקרים. הקשיבו חברינו החביבים, לכיתה א' היום אתם עולים, ילקוט על השכם, התיק ביד מוכן, בשעה 8 נתייצב בזמן. הנה הכיתה בה תלמדו השנה, מה יפה ונעימה. תמונות מסביב על הקירות, ארון, שולחנות וגם כיסאות, לוח גדול בו תכתוב המורה, אותיות, מספרים וגם ציורים, מה נפלא להיות כאן תלמיד. בית הספר שלנו לשפות ותרבויות, יחיד ומיוחד, וללא הרבה יתרונות. לא רק לקרוא ולכתוב תלמדו, אלא גם תשירו ותרקדו, תכירו חברים חדשים, ואיתם תשחקו ותהנו. נצא מסע סביב לעולם, ונלמד על כל עם ועם, ובכל תחנה בה נעצור, את התרבות היהודית נלמד ונשקול. הצטרפו למסע, אתכם אנו נלווה בשמחה ושיהיה לכולנו בהצלחה. אחות לי קטנה ולכיתה א' היום עולה. גם אני פעם הייתי בת 6 והגעתי לבית הספר קטנה וחוששת. די לך אחות, לבית הספר באים ללמוד, אך יש גם הפסקות חברים וחברות. אני מאחלת לך היום שתגלי את הטוב שבבית הספר, שתאהבי לקרוא בספר, שתהיי בכיתה נהדרת ותהיי תמיד מאושרת. ברכה נוספת וחשובה, אני מתכבדת להזמין את נציגי תלמידי כיתה ו' הבוגרים שלנו, דניאל, ליזה וניקה. בבקשה. תלמידי כיתה ו' מחזור י"א מבית הספר שפות ותרבויות. מתרגשים ומתכבדים להזמינכם למשפחת שפות ותרבויות ונזכרים בגעגועים כיצד וכעת אתם מוכנים לקראת ימי הלימודים עם ילקוט על שכם, מחברות וספרים. כאן תלמדו לקרוא ולכתוב, תרכשו מידע וידע ועוד, נאמנים לרוב מידיעות וערכים ודברים חדשים. גם חברים חדשים תכירו, מנהלת, מורים, עובדים ותלמידים. כולנו כאן אתכם מקבלים, בחום, אהבה וחיוך על הפנים. נסיים באיחולי הצלחה. זכרו, אנחנו פה בשבילכם, למען כל ילד וילדה. וכעת נציגי התלמידים בשיר איזה עולם נפלא, ולסיום נקנח בהרקדה משותפת ובשירת ההמנון. עברית, אנגלית, צרפתית. חברים, בואו לבמה. תעזרו להם במחיאות כפיים.
שלכם חיברה עבורנו המנון חדש לבית הספר. אז אני מזמינה את כל צוות המורים להופעת בכורה. קדימה. להקריא את מילות השיר שחיברה אורנה מגן, הלחינה אורנה מגן. מחיאות כפיים לאורנה מגן. היא מלווה את פסטיבל ישראל והיא מקצועית מאוד בכל התחום של המוזיקה. המנון בית ספר שפות ותרבויות. בית ספרנו שפות ותרבויות חרת על הדגל קירוב הלבבות, מצוינות והשכלה מתוך כבוד לכל שפה. זוהי דרכנו יום ים בהתמדה. בונז'ור, הלו, אוהיו ושלום הם בתפריט אצלנו ביום יום. בעזרתה של כל שפה נצמיח דור לתפארה, נבין עולם דרך חקר השפה. בכל שפה יש מילה של חברות, ובכל ארץ יש קסם בתרבות. בחדווה נשאף ללמוד, בסובלנות ובכבוד, ואם הידע ייחשף הסוד, שהעולם בעצם גשר צר מאוד. כל הכבוד לאורנה. אוקיי, בואו תקשיבו. עם הכל כולם נדע. Yeah.